טוב, החלק השני של התוכנית נקרא להשאיר בעיר מוצר חדש, ובעצם הוא מדבר על החדרה של מוצרים חדשים לתוך העיר. כמובן שהשאיפה היא שבסופו של דבר הם יוכלו להיות חומר הגלם הבא של העיר. בעצם מה שקרה לפני כמה שנים בתל אביב זה שהיא עברה לאיזושהי סטנדרטיזציה של המרחב. זאת אומרת שנוצרו פרטים אחידים לריצוף ספסלים, עמודי תאורה וכו', כל מרכיבי המרחב הציבורי. אחריה באה ירושלים, והיום עוד ערים בארץ עושות את זה. התהליך הזה בעצם מאפשר לייחד את העיר באיזשהו אופי מסוים שמתאים לה. תוך כדי זה מקטין גם את הרעש הוויזואלי, ומה שעוד חשוב בזה, קצת בדומה למטענים מההרצאה הקודמת, שזה מקל על ההחזקה, ובעצם זה מוזיל גם מאוד את הטיפול באלמנטים האלה. שוב, גם כאן אנחנו מצטרפות לתהליך הזה ולוקחות אותו צעד אחד קדימה בנוסח להשאיר בעיר. בעצם השיטה שאנחנו נרצה להתבסס עליה זה לפי הגישה של קריידל טו קריידל, שבו מדובר בתהליך מעגלי שמורכב בעצם משני מרכיבים. המוצר מורכב או מהמרכיבים הביולוגיים שלו או טכנולוגיים. ביולוגיים זה אומר שהם אורגניים ובסופו של דבר הם יוטמנו בקרקע ויהפכו לקומפוסט. והטכנולוגיים מדובר בתכנון מראש של מוצרים, וגם כן דיברו על זה קצת בהרצאות הקודמות, שהאיכות שלהם היא כזו שהם יכולים אחר כך לחזור ולהיות חומר גלם בעל איכות ולא בעל איכות נחותה, כמו לדוגמה בקבוקי הפלסטיק שיכולים להיות ממוחזרים רק פעם אחת. מה שאנחנו רוצים להגיד בעצם זה שאנחנו נרצה לעשות לעיר את מה שנייקי עשתה לנעליים שלה. כשהיא יצאה במותג נייק קונסידרד, בעצם היא חילקה את הנעל הזו לשניים לפי התיאוריה. החלק העליון הוא אורגני לגמרי, לא מעורבים בו דבקים, הוא כולו עשוי מחומרים טבעיים. החלק התחתון הוא גומי, החלק העליון בתום השימוש בנעל מפורק ומושלך והופך להיות קומפוסט. החלק התחתון נשלח לגריסה ובאמצעותו נבנים מגרשי ספורט. אז כשאנחנו מדברים על הריהוט החדש שלנו, אנחנו מדברים גם על איזושהי נראות שונה. זאת אומרת, החזות של המוצר הזה צריכה להיות כזו שמוצר שעבר עליו משהו. בדומה למערכת ישיבה ובדומה לריצוף, בעצם אנחנו מראים את הגלגול הקודם של המוצר. בזמן שעבדנו על גן מרים בגבעתיים, פיתחנו עם חברת אקרשטיין את האבן הזו, שהיא אבן ממוחזרת, שמה רטרוסטון, שבשונה, לאקרשטיין יש אבן ממוחזרת. האבן שלנו, בשונה מהאבן הקודמת, בעצם חושפת את האגרגטים בחלק העליון של האבן. האבן מבחינה איכותית היא איכותית כמו האבן המקבילה לה, שאנחנו מכירים מרחובות ראשיים בארץ. עד היום אקרשטיין החביאו את החלק הממוחזר למטה, אף אחד לא ידע בעצם שמדובר באבן ממוחזרת. אנחנו בחרנו לחשוף את התהליך הזה בחלק העליון של האבן. וכמובן שזה הופך להיות חומר הגלם לחומר הגלם הבא של העיר. עוד דבר שרצינו להוסיף לגבי האלמנטים שייכנסו לעיר, בדומה זה לדוגמה לקוח מתוך חברת טימברלנד, מדד להשאיר בעיר. זאת אומרת, ברגע שהעיר לוקחת על עצמה את המהלך הזה ובאמת מחדירה מוצרים שהם נכונים לעיר, אנחנו מטביעים על כל אחד מהמוצרים האלה את מדד להשאיר בעיר. זה אומר איזה מין השפעה הייתה על האקלים, פליטה של גזי חממה וכו', איזה מין שימוש בכימיקלים היה לייצור המוצר, וכמובן איזה ניצול חוזר של משאבים כדי לייצר את המוצר הזה. בתוספת העירייה יכולה לתת איזשהו מידע על מעשים סביבתיים, כמו לדוגמה כמה עצים נשתלו בשנה האחרונה. אז בעצם המוצר החדש הזה מורכב מאיזשהו גיבוש של צוות מקצועי של מעצבים ויועצים שעובדים בעיר לעיצוב וייצור סט מוצרים. לימוד של גן העירוני, הכוונה היא שכן כל עיר יכולה לייחד את המרחב הציבורי בהתאם לאופי שלה, ובסופו של דבר שיתוף הציבור, הכנת תווי טיפוס לבחירה של הציבור. בעצם כל התוכנית הזאת עומדת תחת ועדה אחת שלדוגמה בגבעתיים היא כרגע מתגבשת. עד היום עבדנו בפרויקטים נקודתיים בעיר.
והוועדה הזאת היא בעצם באה לפקח על השימוש בשם ובלוגו. היא תהיה מורכבת מגורמים שונים בעירייה, מהאגפים השונים, תפקח על סך הפעולות שמתרחשות בעיר, ובסופו של דבר נותנת חותמת להשאיר בעיר למוצרים, למרחבים, לתהליכים ולאירועים בעיר. אז לדוגמה, כאן שוב אני חוזרת לשביל בגן מרים שבוצע מאבן הרטרוסטון שהוחתמה בלהשאיר בעיר המוצר החדש. מרחבים שמתחדשים, שוב דוגמה מעיריית גבעתיים, להשאיר בעיר חומר גלם. מקומות, אומנים, בתי מלאכה שנשארים בעיר, כמו למשל הנגר שבנה את מערכת הישיבה, גם כן בלהשאיר בעיר חומר גלם. כמו שחווי אמרה קודם, נורא חשוב לנו גם להנכיח על הציבור, לחנך או להנכיח או לחשוף את המהלך הזה לציבור, ולכן אנחנו גם התחלנו לעשות את זה בגבעתיים, ואנחנו בעצם מתכוונים לאירועים חד פעמיים שהתרחשו תחת המהלך הזה. אז בגבעתיים לדוגמה, בט"ו בשבט היה יום שנקרא יום להשאיר בעיר, שבו כל בתי הספר היסודיים במשך יום אחד עשו באיזשהם פעילויות שקשורות בשימוש חוזר. בתוך כל זה, כל בית ספר קיבל איזושהי ערכה ממחסני העירייה של חומרים שפורקו מהעיר, והיו צריכים לייצר איתו מוצר שימושי להם, לבית הספר או למרחב הציבורי. אני רוצה להגיד כמה, אני מניחה שנמצאים כאן אנשים או הפן הערכי או הפן הכלכלי, שזה גם כן דברים שכבר דיברו עליהם כאן בכנס, ומה שחשוב להם, ואני רוצה להגיד משהו שזיו החט מעיריית גבעתיים אמרה לנו בשיחה אתמול. האירועים האלה בסופו של דבר מלמדים את הציבור, או שהעירייה לוקחת על עצמה את האחריות להיות מודל להתנהגות. בסופו של דבר החיסכון יגיע גם דרך הדבר הזה, זאת אומרת, התושב שלומד איך להתנהג עם חומרים, איך להתנהג עם פסולת, בסופו של דבר יטמיע את זה גם בבית הפרטי שלו. בדרך עקיפה, התוכנית הזאת גם תשפיע על כמות הפסולת הביתית שהעירייה צריכה לפנות בסופו של דבר. אז זה בנוסף לחיסכון בכסף מהמרחב הציבורי. במקרה בגבעתיים אנחנו התחלנו את זה באמת מפעולות קטנות, משני הגנים הקטנים, גן מרים וגן פתאי, זה המשיך לאירוע בעיר. אנחנו כן רואות בזה משהו שכל עירייה יכולה לקחת על עצמה ולממש את זה, וזאת בעצם הקריאה שלנו. תודה רבה.